שלום וברוכים הבאים, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, תודה שבאתם, זה לא מובן מאליו בינינו כלל וכלל, ותראו מי התקבצו ובאו במיוחד בשבילכם, יותם זמרי! מדהים איך אתה מקבל אנרגיה, כאילו איך שמתחילה התוכנית, ישבת פה 10 דקות מילה לא הוצאת אלינו. דיכאון, מנסים לדבר איתך. כלום, איך שפחית הפטריוטים אתה יש. זה המצלמה, זה המצלמה. אני דודו טופז לעניים, דיכאון, כאילו זה, לממש עניים. והסוף אותו דבר. מה נשמע, הכל טוב, מה קורה? היית בפקק? כן. והשתחרר? ועידית סילמן עדיין בפקק. עידית סילמן עדיין בפקק? זה ממש. אז לא נגיד לה שלום. אגב, שאלו אותי לאן אני נוסע, אמרתי לערוץ 20 לפטריוטים. תעבור. 9, צפו. תעבור, בכיף. לא, סובבו אותי, ואז הכל. כל השוטרים אומרים ערוץ 20, תעבור בכיף, אוהבים אותנו. באמת שכן. טוב, בסדר. אז נחכה, נחכה לעידית סילמן, סבבה, סבבה. יקי אדמקין 9 מעלות קור, ואז להגיע לפה לאולפן, זה עם האנרגיות שלך, אינון בכלל, כאילו, אף לי השכח. אני חייב להגיד לך שעצרתי בדרך, אני לא אגיד לך למה, אבל יצאתי שנייה מהאוטו. איזה קור? כן. מה זה הדבר הזה? ורוחות, ב-443, מה זה? וחשבתי ישר על החיילים. חזרת לאוטו מיד. מסכנים, שזה מוזר, אנחנו במדינת אי, ובמדינות אי אחרות, עם גיל חציוני נמוך. לא כזה קר. אני מת על זה שאתה גאון, מת על זה. אוקיי, ובפינת השמאל אני עמוקה ועמוקה, חתיך השמאל, אורי זקי! את האמת? הצוות היום באמת טוב. אני, באמת, אני, זה הצוות המובחר. תותחים, מה קרה לך? תותחים אחד אחד. הנה, בדמות אני כבר מקבל שאנחנו בלי נשים וזה... לא, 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 חבר'ה, עידית בדרך, היא פשוט תקועה בפקק, היא כולם בפקקים על הסגר. בסדר, מה נשמע, אורי? וואלה, סבבה, סגר. מה קורה עם השמאל, מדחי אל דחי? השמאל? עכשיו הסיפור הוא בימין, לא? כן, כן. השאלה, יש פה גם ייצוג לשר, מה קורה כשמתפצלים? שר הוא מועמד השמאל לראשות הימין. מעניין, יפה, יפה, אהבתי את ההגדרה, למרות שאני לא אוהב את התוצאה. אני מתנגד לשר כמו שאני מתנגד לביבי. קודם בחדר האיפור שאמרתי לא שהשמאל בשביל לנצח צריך גם מישהו מהימין, תמין כאילו? כן, בסדר, הם יעשו הכל בשביל... גם אם ביבי יצא, אתה אמרת את זה, לא? מה? משהו דומה. גם אם ביבי יצא ויגיד אני עכשיו נגד ביבי, אז יש מצב שיצביעו לו. כן. בסדר, טוב רבותיי, אם זה בסדר מבחינתכם ובסדר מבחינתם, יאללה בוא נתחיל, מה יכול להיות? אנחנו בהצעה המקורית שלנו חשבנו שצריך לסגור את כל מערכת החינוך כדי לקיים סגר מלא. קיבלנו בסופו של דבר את ההחלטה שלומדים עד כיתות ד' וי' י"ב בגלל החשיבות של הבגרויות. מעבר לזה, זה יפגע משמעותית באפקטיביות של הסגר, יחייב אותנו לעשות צעדים יותר ארוכים ובסופו של דבר יפגע בכולנו. חבר'ה, אין מה לעשות, זה סגר אחרון, בעזרת השם, בעזרת השם, יש פה מבצע חיסונים מטורף שאין בכל העולם. ישראל, הנס, הנס שנקרא ישראל, מובילה את העולם במספר החיסונים לנפש. תראו לי בבקשה את הטבלה. קונטרול, תראו לנו טבלה בבקשה. אתם תראו שישראל מובילה לפני בחרן לדעתי, כן? בחרן השנייה אחרינו, כבר חיסנו יותר מ3% מהאוכלוסייה, זה דבר מדהים, רוצים להגיע ל-100,000 אנשים ביום, 150,000 אנשים ביום, משהו מטורף, תוך 3 שבועות בערך הולכים לחסן פה את כל קבוצות הסיכון, ואז התמותה בעזרת השם תהיה הרבה הרבה יותר נמוכה, כי 90-95% מאחוזי התמותה... והאשפוז. והאשפוז, זה של קבוצות הסיכון, זה דבר מדהים. מי מלך? תן לי לנחש שמתחיל בבית. לא, זה מרשים, תדע לך, זה מרשים. אני נורא אוהב עכשיו את הטון של חבר'ה, תבין, זה קופות החולים. זה יקר, לא, זה יקר. זה קופות החולים עושות את זה, אז נכון. וחיים רמון, שעשה את חוק הבריאות. לא, תקשיב, צריך לפרגן. הוא יכיר אבל התוכנית, לא, חיים? לפרגן לכולם, אוקיי, לכל מי שאחראי לזה, זה באמת נס. אוקיי, וגם, תדע לך, גם כל המרדף הזה אחרי מקום ראשון הוא לא מעניין אותי. גם אם נהיה מקום 14 בעולם, אני מאושר ומחסנים פה ושיצילו חיי אדם. קצת מעצבן אותי מה שקורה עם הפופוליזם שש הביטונים הזה, היום זה ועדת החינוך, היא מחליטה לא לקבל החלטות ממשלה. אתה יודע, אף אחד לא יבוא אליה בטענות ברגע שזה שהסגר יוארך. לא, זה לא שש הביטון, זה היה רם שפע. אני יודע, תראו לנו בבקשה תקציב. התכוונתי שש הביטוניזם, זה כבר נהיה פועל. אוקיי. זה היה מה, מקבלים החלטות, מה אכפת להם, זה בסופו של דבר. ברור, האחריות לא עליהם. נכון, בדיוק. כן, טוב, אורי, בבקשה. קודם כל, החיסונים זה בהחלט מדהים, וצריך להגיד גם מילה טובה, כשממשלה עושה דבר טוב, צריך להגיד את זה, וזה שישראל מובילה בחיסונים זה נהדר. אני גם שמח שהציבור, בניגוד לחששות, הציבור בגילאים שמעל 60, שהם באמת קבוצת הסיכון, לא חוששת מהחיסונים, אנחנו רואים גם דברים כאלה בארצות הברית, במקומות אחרים, נוהרים להתחסן, זה מצוין, זה יכול לחסן גם את מדינת ישראל מהמשבר הזה. יחד עם זאת, הסגר שאנחנו נכנסים אליו היום, אני מודה שאין ברירה מכיוון שהממשלה הזאת הוכיחה כבר פעמיים אחורה שהיא לא מסוגלת לעשות דברים שהם דיפרנציאליים,
שסגרים רק לפי הרמזור ודברים כאלה. במצב כזה אני... מה, זה ניהול נכון. זה מצד אחד אתה עושה סגר, ניהול... מצד שני אתה עושה חיסונים בשביל לצאת מהמגפה הזאת. 100%, אבל זה ניהול שהוא, אגב, גם אם לא היה חיסונים היינו מגיעים לזה, בגלל שראינו את זה כבר פעמיים קודם. אני רוצה אותך שנייה לא נכון. בשביל שנראה את רם שפע, יו"ר ועדת החינוך, שבעצם הפך היום את ההחלטה של הממשלה. תסתכלו. אני רוצה שתדעו שקיבלתי הבוקר שיחות הפחדה הכי קשות שקיבלתי עד עכשיו, כמעט על גבול האיומים מכל מיני גופים שרצו להפחיד אותי שאנחנו עושים טעות אם נעשה את זה. שתדעו, אני יכול לשלוח לכם את עשרות ההודעות שקיבלתי ממש בדקות האחרונות מגופים ששולחים אנשים להפחיד אותי. טוב, זה שהוא עדיין יושב ראש הוועדה, כשגנץ משאיר אותו בתפקיד, אחרי שהוא תקע לו סכין, זה בכלל, גנץ אני לא מבין מבחינה פוליטית, כן? זה פוליטיקה מסוג אחר. עד עכשיו הבנת אותו, פתאום בקטע הזה לא הבנתי. לא מזהה איזה סכין ושל מי זה. אני רוצה שנייה ברשותכם לחלוק על האגף הזה פה בפאנל, ולומר שאני לא חושב שזה פופוליזם. זאת אומרת, כל ההקדמה הזאת של רם שפע, שהוא בא ואמר, אני מאוים, ולמרות זאת אני הולך לקבל החלטה אמיצה, זה כן, זה פופוליסטי. אבל לבוא ולהפוך את ההחלטה של הממשלה זה ממש לא פופוליסטי, מסיבה מאוד פשוטה. כי יושבים השרים בישיבת הממשלה, בין אם זה 7 שעות או בין אם זה 5 שעות, והם שומעים את המומחים, ובאותה מידה יושבת הכנסת שתפקידה לפקח על הממשלה, והיא שומעת את המומחים, והיא מקבלת החלטות בהתאם למה שהיא שומעת. לכן אני לא מקבל את זה שהממשלה, זה ההורים מתומים. אני מסכים איתך, ולפיה צריך לקבל את ההחלטות. אני אגיד לך, ולפיה צריך לקבל את ההחלטות, והיא מה, והכנסת לא יכולה להפוך את ההחלטה. כשזה בא בתור איזושהי מנטרה, כמו שראינו במקרה של יפעת שאשא ביטון, שם אני מסכים... איך? במה זה שונה? כמה פעמים אתה זוכר את רם שפע הופך את ההחלטות של הממשלה? קודם כל, אני זוכר את ועדת החינוך, אני זוכר, היא לא יכלה. היא לא יכלה עד אז, כי עוד היה סוג של איזושהי משמעת, אוקיי? אבל תקשיב, כל היום מדברים איתנו על זה, איך הפוליטיקאים לא מקיימים את הוראות משרד הבריאות, נכון? בכל פעם שאיזה מישהו, איזה ביבי או איזה שר מהליכוד עושה את זה, אומרים, הם לא מתייחסים בזה, אומרים פוליטיקה. זה לא פוליטיקה? רם שפע זה לא פוליטיקה? בן אדם שמחשב את דו כל העתיד? רגע, שנייה, שנייה. לא, לא, לא. רגע, איתות ממה? איתות ממי? יש גול. כן, אורי. אני רוצה להגיד את הדבר הבא. קודם כי גנץ, ראש הממשלה החליפי עדיין, יושב עם נתניהו, מגיעים להחלטה הזאת, ואז אומר לרם שפע, שאגב, שבוע שעבר באמת, הוא זה שתקע לו את הסכין בגב, תעביר את ההחלטה הזאת בוועדת החינוך. לא, פה יש בעיה אמיתית, אתה שותף לממשלה, אתה שותף להחלטה, למה אתה עושה את זה? אני חושב שההחלטה של רם שפע, אגב, היא נכונה. אני רוצה להודות ולהתוודות שאני פה, מעכשיו ועד יום הבחירות, לא יכול להסביר שום מהלך של בני גנץ. הוא לא פוליטיקאי, הוא בעיניי לא, הוא לא ניתן להסביר. אגב, היום הוחלט שגם רם שפע, לא גם מאסף זמיר, וגם מיקי חיימוביץ' לא ממשיכים. זה לא הוחלט, הם יותר נכון החליטו, כן, אבל זה מצחיק שגנץ, שהוא יושב ראש מפלגה של 4 מנדטים, אומר מי כן יהיה במפלגה שלו ומי לא יהיה במפלגה שלו. הלו, תתחבר למציאות. צריך להעריך את העקביות, הוא תקע סכין לחולדאי, עכשיו הוא תקע סכין לבני גנץ. כן, ראיתי שכתבת. צריך להגיד כל הכבוד, לפחות יש עקביות. ערכיות זה ערכיות. זה כמו שאני אתקשר עכשיו לאקסיט שלי מלפני 10 שנים ואגיד לה שאני כבר לא רוצה אותה, אתה יודע. בוא, גנץ, הם עזבו אותך. סליחה שאני אומר, הם נטשו אותך. בסדר, טוב, רבותיי, יאללה, בואו נמשיך, בבקשה. טוב, זה המהומות אתמול שהיו לזכר אהוביה סנדק, זכרו לברכה, אתמול מול המטה הארצי. עשרות או מאות של נוער גבעות, ובכלל פעילי ימין שהגיעו למחות על האירוע שקרה, וכל ההתנהלות של המשטרה, היו שם פצועים, זרקו אבנים על שוטרים, היו שוטרים פצועים, מכתזיות, בלגן. מי רוצה לפתוח, רבותיי? יאקי. קודם כל, אני אגיד לך מה עצוב לי בכל הסיפור הזה, שיעברו עוד יומיים שלושה ההפגנות, תידחנה, תיעלמנה. מי שיעשה את החקירה סביב המקרה הזה, זה מחש בשיתוף עם, אתה יודע, עוד אולי המשטרה בצורה כזו או אחרת, ולא נקבל תוצאות אמיתיות. כי מה, אנחנו באמת סומכים על מחש, ראינו אין ספור מקרים של שוטרים שדפקו מכות לאזרחים חפים מפשע, שפשוט נקלעו גם הלא עוול בכפם לתוך הפגנה, והתיק נגדם נסגר, או שהתיק נגדם בכלל לא נפתח מלכתחילה. לכן, אתה יודע משהו, זה מה שעצוב במדינה הזאת. היה צריך לבוא
ולהקים כאן ועדת בדיקה חיצונית שתבדוק את כל המקרה הזה. בסמכותו אגב של השר אוחנה עדיין לעשות את זה, וטוב שיעשה את זה. תראה, המשטרה פה מנסה להפיל את התיק על הנערים. לא רק שהיא מנסה להפיל את התיק על... היא עוד מאשימה בהמתה בקלות דעת, אם אני לא יודע, את הארבעה אנשים, כן. שכבר דיברנו על זה, שבוא נניח שהם היו מתעלפים ונפצעים קשה, אוקיי? גם אז לא היה צריך לבדוק אם יש באוטו עוד מישהו זה. תראה, בסוף העניין הוא פשוט. יש ילדים שמותר להרוג, אוקיי? ונוער הגבעות הזה, וכתבו על זה גם אראל סגל וגם אחרים. אתה רציני? הגוזמבות, אוקיי? הגוזמבות, הכיפה. זה לא, התקשורת זה לא מעניין אותה, זה מישהו שבסדר שהוא מת, אהוביה סנדק מבחינתה, אוקיי? כל אף אחד לא מדבר על זה לדעתי. כל הסיכור הוא סיכור של העבריינים האלה, חתפו מה שמגיע אליי. אני חייב להגיד לך את האמת, לי קשה. קשה לי עם הנוער הזה, קשה לי עם האלימות הזאת, קשה לי עם ההתפרעויות האלה, שרודפת אחרי משטרה והם בורחים ולא עוצרים. אני נתתי דוגמה כבר פעם אחת, אוקיי? שהם זורקים אבנים. גם כשהיה את מקרה סולומון טקה, אוקיי? נכון, היו את האנשים שדיברו על המקרה, אבל הייתה הזדהות. אתה יודע, התקשורת הציגה את הילד, הציגה מי הוא, הציגה מאיפה הוא הגיע, ואז התחילו להתייחס. אתה צודק במאה אחוז. אנחנו לא יודעים עליו, הוא רק... אתה צודק במאה אחוז. הלוואי, הלוואי, ואהוביה סנדק היה הקורבן האחרון של יידוי אבנים, והיחס, איך נגדיר את זה? יחס שנבע גם מדרישות פוליטיות של המחנה שמיוצג פה בצד הזה, מה שנקרא, של השולחן, על יידוי אבנים. אתה אומר שיש אנשים שהם בני מוות? אתה זוכר כמה פלסטינים קטינים, זקי, כולל ילדים ממש, התשובה שלי מאוד קלה, כולל ילדים ממש, נהרגים בגלל הדבר הזה. אני לא מהאום, אני אומר לך דוגרי, אוקיי? הפלסטינים לא מעניינים אותי. אוקיי? בני עמי מעניינים אותי. אוקיי? אתה שולט בהם, לא, אני לא שולט בהם. יש להם פרלמנט שלהם. אני לא שולט באף אחד שלא מנסה להרוג אותי. אני אומר לך שוב, אם מי שמתעלם מהרקע של ילד בן 11 שנעצר בזכויות וחוקרים אותו חקירות וכל מיני דברים. אתה מתעלם. אתה, אוביה סנדק, מעניין את הארגונים שלך? מעניין ועוד איך. איפה? אני לא שומע אותך. תקרא את בצלם. עכשיו תביא לי איזה מסמך של בצלם. אני אביא לך את כולם. כן, איפה הארגונים שלך? אבל אתה נוהג בגזענות. רגע, בוא נעבור שנייה, הבנתי את העניין, להערכתך. תראו לי שנייה מה קורה בבלפור. זה היה שוטר. סליחה, זה השוטר. חמור מאוד. יאמר לזכות סמוטריץ' שגינה את זה. חמור מאוד. בסדר, תשמע, זה מבאס. אתה מבין מה אני אומר לך, זמרי? לא, רגע, אתה מבין? אבל שנייה, אני לא רוצה לראות את זה. אם הרבי היה עושה את זה, הוא היה חי? אמרתי גם על זה חמור מאוד. הוא היה נשאר חי? אמרתי גם על זה חמור מאוד, וגם כשהאתיופים זרקו אבנים והיו זריקות אבנים שם, אוקיי, לא אמרתי שצריך לראות בהם, כי יש הבדל. אני מצטער להגיד לך. אוקיי, אז אני לא חי בעולם כזה. אין בעיה, ברור. אני יודע, אני יודע. אני עיוור צבעים. אתה עיוור לכל דבר שקשור לעם שלך. לא, סליחה. סליחה, אורי, בואו נראה. לא, זה אח, זאת השאלה. מה זה אבנים? טוב, וזה לא. בבלפור מדליקים מדורות, אין מכתזית, אין כבאית. זה הסיפור. כשבאים כבאית, אז לא נותנים לה לעבור. אני את האבנים לא אצדיק בשום אופן אתמול של הנערים האלה, וצריך לקלבוש כל מי שמרים יד. אבל תראה את ההפגנות, תראה, איימן עודה, אוקיי? יורד חוסם כביש, וזה... זה אירוע מרגש, מעלים סרטונים של זה. ירו עליו, חבר כנסת, ירו עליו. ירו עליו כשהוא השתתף במה שחוקי. שהרגו את יעקוב אבו אלקיעאן, שפתאום עכשיו אתם מכירים בזה, ירו בו בראש. בבלפור, כשחוסמים כביש, אף אחד לא מביא מכתזית, נכון? כשחרדים חוסמים כביש, מביאים להם בואש. אסור להביא לו בואש ולא מכתזית לאף מקום. זו עמדתי. מה שמדהים, שהשמאל ניזק אך ורק שפתאום... זה לא נכון. זה כן נכון. זה שקר וכזב. אני הוכחתי את זה עשרות פעמים בטוויטר. כמה אנחנו מדברים על הדברים האלה, שזה חרדים, שזה אתיופים, שזה ערבים, וגם שזה לא... כשעצרו את אמיר אסקל, הייתה פה מהומה. כשהרגו את צלמון... מה זה מהומה? פתחו פה מהדורות. זה שאצלכם כל אחד זה שמאל. השמאל באמת, אכפת לו מכל אחד. כשהרגו את סלומון טקה, הייתה פה מהומה. בוא נדבר תקשורת. האם סלומון טקה, המקרה שלו סוכר, כמו המקרה של אהוביה סנדק, זיכרונו לברכה? האם התקשורת זה מרץ? מה אתה רוצה? זה לא שמאל. כן, כן, לא, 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 ממש לא. זה משותף. הם הבית היהודי. ממש לא. נמשיך הלאה. לא, זה לא. חוק יסוד אומר, לא תיפתח חקירה פלילית נגד ראש הממשלה, אלא בהסכמת היועץ. היות ומדובר בדרישה חוקתית, ההיגיון מחייב, וגם לפי הדין והפסיקה, שהאישורים יינתנו בכתב. אז קודם כל, מתברר שאין אישורים בכתב. זה דבר ראשון, ועל הבסיס של הדבר הזה, כבר קיימת עילה לסניגור נתניהו לבקש את ביטול כתב האישום.
טוב, יפה, כל יום יש לנו בקשת ביטול חדשה של התיקים של ראש הממשלה. עכשיו אומרים שבכלל אין הוראה בכתב של פתיחת החקירה. היועץ המשפטי לממשלה לא נתן הוראה בכתב לפרקליטות. הוא אמור לכתוב, רבותיי, תפתחו בחקירה. זה לא קרה, איכשהו התחילו לחקור. יקי, מה אתה אומר? אני אגיד לך משהו, אתה בעצמך נגעת בנקודה. כל יום יש לנו בקשה חדשה לביטול כתבי אישום של ראש הממשלה. שמע, היה אפשר להתייחס לעניין הזה ברצינות, לו לא היינו מצויים בתוך איזשהו פסטיבל משפטי, שהפך להיות איזשהו פסטיבל תקשורתי בנקודה מסוימת, שבו נתניהו מנסה להכחיך את המשפט הזה, ואת השופטים במשפט הזה אגב, כן, אם אתם רוצים להיכנס לתוך הסיפור הזה, שמה ששודר בעובדה, עם השותף, זה בסדר, נדבר על זה אחר כך בהמשך. אבל בואו, יש טענות, אני מסכים שיש טענות, סביב האישות המשפטית הזו של נתניהו ובני משפחתו, בתוך כתב האישום, ודברים שהתקבלו בדרך. אבל אם באמת כל יומיים אנחנו נמצא באיזושהי כותרת חדשה, וואלה, זה יהיה איזשהו פסטיבל שנתקשה להאמין לו בסוף. אני, באופן עקרוני, אני מסכים איתך. אני רק אגיד לך שאת הטקטיקה הזאת לא המציא נתניהו. זה מה שנקרא טקטיקת ההצפה, אוקיי? טקטיקת, אני אראה את כל מה שיש לי כל הזמן, אוקיי? כדי, אגב, זה לא מכוון בעיניי בכלל לבתי משפט. זה מכוון לתודעה ציבורית שלהצביע, אנחנו מדברים על זה עכשיו, זה להצביע על כמות הפשלות והעיוותים לטענתו שקיימים, והרשלנות שקיימים. שלא הייתה רואה בכתב, כלומר, זה לגיטימי להילחם ככה. מסיבת עיתונאים שלו זה לא מספק. נו, באמת. אבל אתה יודע משהו, אתה יכול לבוא ולמצוא מצא בנקודה שאם אתה בוחר להאמין או לא בוחר להאמין. יקי, כמה אנשים יש בציבור היום שיודעים שהמונח סיקור חיובי, אוקיי, כבר לא קיים בכתב האישום נגד נתניהו. אחרי שדיברנו עליו שנתיים, כמה אנשים יש בציבור, עכשיו יש הענות מוגזמת. כמה אנשים יודעים את זה היום? לא יודעים. בסדר, אבל זה סיפור של תקשורת, זה לא סיפור של... זקי, איך אתה מרגיש בסיפור הזה? אני אגיד לך את האמת, אני לא... אומנם יש לי תואר שני במשפטים, אני לא בקיא בפרוצדורה, לא יודע עד כדי כך, אם כן היה בחיית רבק. עוד שאני אגידו גם כשהוגו צ'אבס שלח לפני שהוא מת את ההוראה לפתוח את החקירה במקום מנדלבליט. מה אתה רוצה? יש פה כתב אישום על תנועת יד שביבי עשה ככה למומו פילבר. מה עם התיק של מומו פילבר, אגב, ינון? נתניהו, מה עם התיק של מומו פילבר? מומו פילבר לתחושתי הולך לפנצ'ר להם את כל... קודם כל, אתה יודע שאסור לו לדבר על זה כי הוא בסוביודיצה בגלל שהוא עד תביעה מספר... בסוביודיצה... לא זוכר איזה מספר, אוקיי. כן, תמשיך. הוא לא יזומן. אני חושב שנתניהו, לפי סטנדרט מוסרי, אתי, עזוב אותך עכשיו אפילו משפטי, עצם זה שאנחנו יודעים את הסיפור לך, של ה... לך. את הסיפורים, את הסיפור של השמפניות והסיגרים, על זה כבר היה צריך לעוף והיה צריך להתפטר בעצמו. אוי, איך לא הבאתי את אילנה דיין! אחרי הפרסומות, אחרי הפרסומות נביא אותה. זה ציטוט מעולה, אתה תשמח של אילנה דיין. נביא איזה ציטוט או שניים של אילנה דיין, שהיה צריך ללכת על הסיגרים והשמפניות. טוב, יאללה, בואו נתקדם. קלטתי לדעת. מי צייץ? יאיר נתניהו שלנו צייץ, אז היה דוברת האנרכיסטים האלימים מנבר טוויזר בדיווח ניטרלי על מצב התחבורה בכבישי ישראל לקראת הסגר בערוץ התעמולה על ג'זירה 12, במקרה בחרה את הפריים עם המדבקות לך מאחורי ה... מה אתם אומרים? נו באמת. נו כן, באמת. נו באמת, אני אגיד לך משהו, אתה יודע משהו? קודם כל, ערוץ על ג'זירה 12 זה אותו ערוץ שאבא שלו רץ להתראיין ערב בחירות, ראש הממשלה היקר שלנו, בכל פעם ומעריך את הערוץ הזה. זה דבר ראשון. דבר שני, כולנו פה היינו עיתונאים צעירים בתחילת דרכם. כולנו יודעים מהם הרגעים האלה לא. של הלחץ וההיסטריה, רגע לפני שעולים לשידור. טוב, נו, בסדר, אתה לא יודע על מה מדבר אותם, אתה גם יודע על מה אני מדבר. מה? ואתה חושב שענבר טוויזר בדיוק עמדה וחיפשה את השני סטיקרים האלה, רגע, איפה אני אעמוד? תעביר אחורה את מה שהיא אמרה, אתה תשמע שאומרת ביבי בלך מה דעתי? ינון, רגע, אתה היית עיתונאי צעיר. אתה רוצה שאני אגיד לך מה דעתי? כמה שקשקת לפני שעלית לשידור בפעמים הראשונות? תגיד לי, אתה עושה צחוק? ברור שהיא חשבה על זה, מה קרה לך? כן, בסדר. נו, במקרה הפריים עם שתי מדבקות לך, עכשיו אני כן יכול להגיד לטובה... לא, אני ממש לא מסכים איתך. אני כן יכול להגיד לזכותה או לטובתה, שיכול להיות אמרה, אוקיי, זה מגניב, זה מדליק את הפריים. נו, באמת. רגע, אינו צודק, יאיר נתניהו צריך בטוויטר שלו לבקש כמה שיותר כאלה. חבר'ה, אנחנו במערכת בחירות, שתחררו מזה, שיהיו כמה שיותר כאלה, זה מה שמרגיז. אתם מבינים אנחנו מתעסקים, באמת. בלי כל ההסתה שהם עושים לו 24-7, 365 ימים בשנה, הוא היה עם 70 מנדטים. בסדר, להתעצבן עליו, ואתם לא מתעצבנים עליו, זה כיף הסיקור התקשורתי שהפגנות בלפור קיבלו פה בחודשים ובשנה האחרונה. התעצבנו מספיק. בוא נגיד לך משהו, אני יודע שהוא חביב הערוץ יאיר נתניהו, אם יאיר נתניהו יעשה סטופ לטוויטר שלו לאיזה חודשיים עכשיו, יש סיכוי שנתניהו עוד ינצח בבחירות. הוא אחד מהבעיות הכי גדולות של נתניהו. מעביר לו את זה בפרטי, בסדר. בואו, תודה.
צופה בנו, אני בטוח. בסדר גמור. טוב, יאללה, פרסומות. אחרי זה נביא לכם גם איזה קטע של אילנה דיין. ירום מודע, צריך להגיד, שמה שהיא כתבה במאמר לפני 10 שנים, מה שהיא אמרה, על ראש ממשלה ותיקים, מה צריך לפתוח, מה צריך לסגור. חבר'ה, אני מדבר יותר מדי, ביי, להתראות, אוהב דקל. תודה שחזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים מ9-10, תראו מי בא, עידית סילמן. תודה שבאת, באמת זה... איחור אלגנטי, אופנתי, של כל המחסומים. סגר, סגר, 4 מחסומים, אף אחד לא באמת עצר אותי, לא באמת שאל. פשוט הצרו את הכבישים, מי 4 נתיבים. את רואה את כל אלה שיושבים פה באולפן, כולם הגיעו בזמן. סוף סוף אני לא אחיד מהרשימה של ימינה באולפן. כל הכבוד, יפעם. טוב, תראו, הבטחנו לכם אילנה דיין, אז תראו איזה קו הציטוט או שניים. היא אמרה בזמנו לפני 10 שנים בריאיון לארי שביט. באיזה עיתון זה היה? הארץ. היה אז בארץ, ארי. לא, בישראל היום זה היה. אוקיי. אז היא אומרת ככה, זה ארוך, אבל נגיד... נניח שאנחנו קונים את מה שאומרים רבים מהאנשים שישבו סביב אולמרט, שהוא ראש הממשלה הטוב ביותר שהיה פה בשנים האחרונות. אם כך, השאלה היא אם מדינת ישראל יכולה להרשות לעצמה לאבד ראש ממשלה טוב בגלל חשדות חמורים ככל שיהיו. לי אין תשובה. באמת שאין לי תשובה. זה דבר אחד, ואני אתן לכם עוד אחד. הנה. את החלטה אם הוא נשאר, את הבן אדם כזה צריך להישאר במשחק הפוליטי, צריך לקבל רק הבוחר. ועוד ציטוט, יש מצבים שבהם עם לא יכול להרשות לעצמו להפסיד מנהיג בסדר גודל מסוים, רק בגלל שהוא קיבל הקלות בנייה או סלל כביש גישה אסור הביתה. תחליף לא, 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 פספסת את המשפט הכי טוב, אינון. נו. ככה? בגלל שאני חיה באינטנסיביות את השבריריות של הקיוב, ואז היא אומרת, שאלת ההתרוג היא בעיניי שאלה מורכבת שאין עליה תשובה חד משמעית. צדקת ממני. אילנה דיין, שאלת ההתרוג היא שאלה מורכבת שאין עליה תשובה חד משמעית. אני ממש מובן לכולם מה אמרה? שלא הבאתי ציטוט של אילנה דיין. כן, אני לא אמרתי. איך לכולנו אין? מדהים. מה זה, לא ארגנתם את זה? אולי אתה אומר את זה גם על ביבי. יקי, אתה לא עוקב אחריי בטוויטר כנראה, ואתה לא רואה את הציוצים האלה. קורא בשקיקה, קורא בשקיקה. לא, אבל מה אמרה ביבי בהקשר הזה? אנחנו בתוך ועדה. עכשיו תגידו לי מה פספסנו פה. זה הכהנת הגדולה של התקשורת של השמאל שלכם, כן? באמת. זאת הכהנת הגדולה, היא כותבת את זה על ראש הממשלה אולמרט לפני 10 שנים, לפני העידן של זה, זה לא אותו דבר. לפני שהיה לנו את זה לא אותו דבר. מדהים. מה אפשר להגיד? אבל אני הייתי נגד ביבי גם לפני שהיה לו כתב אישום. מה אפשר להגיד? פייק עלי אחד גדול. אבל אתה אידיאולוג, אנחנו מדברים על תקשורת ששמה סיקור חיובי, סליחה, היענות מוגזמת. לא, היא שמה היענות מוגזמת כסיבה להעיף אותו, אוקיי? זאת אומרת, לא, אתה חייב שיהיה לך אותו... אגב, היא ממשיכה עם אותו הגיון. היא אומרת שהוא היה, כנראה, לדידה, מה שנקרא, ראש ממשלה היסטורי, נתניהו הוא ראש ממשלה לא טוב, לכן היא מדרגת אותו ולא בסדר. טוב, יש לו הגיון מסוים. ביצינו את העניין הזה, יאללה, יש לנו כמה... שווה לשאול אותה. ביי. בעצם זה התפתחות של שני דברים יחד. הראשון זה פלג ירושלמי, הפלג ירושלמי שהפגין בשבוע שעבר בירושלים על מעצר אריק, תלמיד ישיבה שלא התייצב בלשכת הגיוס. זה קורה היום בבני ברק, הם אמרו את זה כבר מראש, כבר בסוף השבוע האחרון הם הודיעו שהם יפגינו בבני ברק. וזו הסיבה באמת לפקקי הענק. אבל מתברר שעוד לפני כן, משטרת ישראל בחרה כנראה להתארגן לקראת ההפגנה, סלש נקרא לזה לקראת הסגר, וסגרה את כל הפתחים והיציאות והכניסות של העיר, מה שהקשה לתושבים וגרם לזעם. הזעם כמובן בדרך כלל היה מתועל בעיקר כלפי המפגינים, אבל הפעם גם כלפי המשטרה. טוב, אני לא מבין את העניין הזה. רבותיי, אני, יש פה ממלכה, היא מנהלת את העסק, סגר, סגר, חיסונים, חיסונים, סגרים, סגרים. תנו לאנשים לעשות. לא מבין את העניין הזה בגלל שאנחנו חרדים, בגלל שאנחנו ערבים. איפה שיש תחלואה, איפה שהעיר אדומה, עושים סגרים, סוגרים את העניין. לא, תסביר לי מה אני לא מבין פה. עזוב, אני לא רוצה להתייחס למה שעשתה המשטרה בבני ברק, ובכלל כל היחס של המשטרה כלפי המפגינים עם הבואש והמכתזית, מה שלא קורה בהפגנות הטרור. זה הפלג הירושלמי, זה משהו אחר. אבל אני אגיד לך משהו, אני חושב שבכלל במהות כל ההפגנה הזאת לא רלוונטית. על מה הם מפגינים החבר'ה? הם מפגינים על זה שלבחורי ישיבה אסור להתייצב בלשכות הגיוס של צה"ל, אפילו בשביל לדחות גיוס, כי הם תורתו אומנותו. עכשיו, הסיפור הזה הוא פיקציה. הרי למה הם אסרו את זה? כי כאילו אתה מגיע ויש שם חיכוך עם חיילות וכל מיני בדיקות אינטימיות. שאתה עובר לפני צו ראשון וכו'. היום לבחורי ישיבה, כשאתה מגיע ללשכת גיוס, גם את זה אין.
אז כל... אז אני... נחפה איזה גאון, הם עושים את זה שגיעות קיימים, שגיעות הפלג. רגע, שאני... כל האירוע הוא בכלל על הפלג הירושלמי? כן. לא על המחסומים בכלל? לא, מה פתאום, רק על הפלג הירושלמי. אז מה אני אומר? מחאה שאין לה שום היגיון ואין לה שום צדק, אז למה אני מתייחס אליה ברצינות? אנשים יוצאים להפגין סתם כי מחפשים אקשן, סתם כי מחפשים זכות קיום. כן, אבל צריך לומר שהמשטרה מזמן איבדה את הלגיטימיות שלה בציבור. אם זה פעם באמת על המפגינים בבלפור, אם זה פעם על המפגינים החרדים, אם זה פעם על אותה קהילה האתיופית, אתה כל פעם שומע את זה בתקופה האחרונה, בכלל בשנה האחרונה, כל פעם כנגד איזשהו פלח אוכלוסייה אחר. אני חושבת שלמפכ"ל שייכנס, יש הרבה עבודה בלהחזיר את אמון הציבור. תרשו לי, סליחה, לחרוג ממנהגי ולהיות סנגור של בלפור. כן, כן, לא. עם כל הכבוד, הפלג הירושלמי חוסם את הכניסה לעיר, הנוער הגבעות זורק אבנים, ובבלפור, כן, לא זרקו אבנים על שוטרים. טוב, אנחנו כל הזמן שומעים את זה על מקום כזה או מקום אחר. צריך רגע לעשות ניתוק ולהגיד, המשטרה צריכה לקחת פה את החוק לידיים. אתה צודק, זה דבר ראשון, אני לא יודע. לא יודע, זה כמו ביבי שלקח את החיסון ואומר את האמת. אבל כבישים כן נפסמו, נון. בארץ נהדרת. אבל אני רוצה להגיד משהו על הפלג הירושלמי. אני חושב שמה שמניע אותם זה להיות קיימים, ולכן הם... אז צריך להתייחס לזה. באופן אמיתי, מה שאני מציע הרבה זמן, כל נושא התורתו, אמנותו, צריך לעבור מהעולם, צריך לעשות פטור אינדיבידואלי לכל... כמו לנשים, להרחיב את זה גם לגברים, מי שחרדי שיוכל לא להתגייס אם הוא לא מעוניין. דבר אחרון, אבל אני רוצה להגיד על החברה החרדית, וצריך להבין את זה, החברה החילונית, לדעתי אפילו הציונות הדתית, אני פחות יודע, לא מבדילה באמת בין הפלג ללא פלג, אליך ואליהם. ומה שעושים פה, גם הפלג, אבל גם כל מה שקרה בתקופת הקורונה, חוסר האחריות, כולל שהרבנים הגדולים כמו קניאבסקי ואחרים, הולך להיווצר אחרי הקורונה, אחרי שכבר נהיה הרבה זמן אחרי החיסון, הקרע שנוצר בציבור הישראלי הוא מאוד מאוד גדול, וזה... ולכן צריך מנהים. סליחה. אני רק רוצה להגיד לך שאי אפשר להגיד, אתה יודע, לחרדים הייתה תקופה, נכון, בתקופה הראשונה היה להם קשה לקבל, אולי מסוג אורח החיים שלהם, חרדים השתנו לאורך הקורונה, הם הסתגלו. עדיין אתה לא רואה את המנהיגות שלהם. הם הסתגלו, גם המנהיגות, ועוד דבר אחרון, שמעתי שאצל הערבים, אני אתן לך דוגמה, אצל הערבים נניח, אחוז החיסון הוא הכי נמוך במדינת ישראל, אוקיי? כרגע מרפאות ריקות. אבל מה זה אומר? בגלל הכיבוש. טוב, חבר'ה. לא, מה זה אומר? חברים עכשיו, זה מנסור עבאס, אתה טעית. ארי קלמן, הוא כתב של יקי. חדרי חרדים. בחדרי. גורם ביהדות התורה, צריך לשאול את גדולי ישראל, אך לא בטוח שגדעון סער, לא אמור להיות הבחירה הראשונה שלנו. הוא שומר שבת ומסורת, ומבחינה מדינית מעולם לא הצביע בעד מסירת שטחים, להבדיל מנתניהו, שעשה את זה בהתעדכות. אופה, זה רק אשכנזים. רגע. רק אשכנזים. גם גדולי התורה, אם אני זוכר נכון, תמכו בתקופות מסוימות במסירת שטחים. זה צריך להגיד, זה לא אנחנו זוכרים. בואו נעשה סדר בסיפור הזה. כן, נתניהו, תהיה לו ממשלה, החרדים ילכו איתו. לא תהיה לו ממשלה, ולגדעון סער תהיה ממשלה. הם ילכו עם גדעון סער. אריה דרעי, עם כל השסניקים והליכודניקים, ילך עם גדעון סער. ברגע שלנתניהו לא תהיה ממשלה, חד משמעית כן. מה, איזה ברירה יש? אתה חושב שאריה דרעי אוהב את ביבי? פעם שמעת את אריה דרעי, באמת דבר על ביבי של אריה דרעי. למה זה לא קרה כל מערכות הבחירות האחרונות? שנייה. אני מבין שהנושא מאוד מסעיר אתכם, אבל אנחנו נדבר פה אחד-אחד. הם הלכו בבלוק עד היום, רק עם ביבי, וצריך לומר, הם נשארים במחנה של רק ביבי. יש פה מחנות. רק לא ביבי, רק ביבי, ויש את מי שבא לדאוג לעם. מי בנט ילך? הוא ילך עם עצמו, כי הוא יהיה ראש ממשלה, לא? אופה, עם 13. גדולי ישראל, אז למה לא תכסו לבנט? למה? הוא גם שומר שבת וכל זה, אלא אם כן יש דברים שאני לא יודע. לא שומעים, מגזרים שונים. לא, הוא גם לא הצביע. אתם מסתכלים על האנשים. אתם מסתכלים על גדעון מול ביבי. יש מי שמסתכלים על העם. לא, תסתכלו על השותפים של גדעון הפוטנציאלים מול השותפים של ביבי הפוטנציאלים. בסוף, לגדעון אין ממשלה בלי יאיר לפיד. יאיר לפיד... או מרץ. יאיר לפיד הוא סדין אדום. אבל אם החרדים ייכנסו... היה. לא היה ולא נעשה אותם. יש אחד. לצוק, שנייה, לא, השאלה היא, האם לגדעון סער יכולה להיות ממשלה עם החרדים? ועם בנט. אבל מי, עם בנט? לא, יכול להיות. לא בנט, לא לפיד, לא ליברמן, סליחה, לא על זה. לא ליברמן ולא לפיד ולא מרץ, תמשיך. אני לא חושב. עם מי? אז אני אגיד לך, עם לפיד, כן. היחיד שפוסל... החרדים. כן, היחיד שפוסל היום את לפיד, אוקיי, האמיתי, זה ליצמן. והוא יחיד, מה לעשות? גם בתוך המפלגה שלו, יש אנשים שאומרים שלפיד היום משמיע זמירות חדשות, וכאלה מתבגרות יותר של אדם שחוזר בתשובה
בכאילו פוליטי. הוא רקד כבר עם טליס וזה לא עבר. אבל מה מצחיק? אבל מה מצחיק? שעד עכשיו דיברו תמיד על גושים, ופה יש את הגוש של רק ביבי, שזה באמת החרדים והליכוד, יש את רק לא ביבי, שזה יהיה כל השאר, כמו שאומרים, סער ולפיד וכדומה. ויש את מי שידאג, כמו ימינה, לטובת אזרחי מדינת ישראל, אז אני לא מבינה מה מזדעקים, רבותיי ורבותיי, תעמולת הבחירות. שימינה דואגת לאזרחי מדינת ישראל. שקופית, שקופית פה. העובדות? בסוף. לא, צריך לומר את האמת. בסוף, טובת אזרחי מדינת ישראל צריכים להיות מול העיניים. מי שישים את הכלכלה, מי שישים את הקורונה אל מול העיניים, כי בואו, עם כל החיסונים, עדיין אנחנו נכנסים לסגר. גם להגיד, אני יכול לשבת עם כולם, זה טעות וזה לא תופס, וזה לא יעבוד לאורך זמן. אבל אני לא אומרת מה תופס ומה לא תופס, אני אומרת מה נכון לאזרחי מדינת ישראל. אל תקבלי לי. מה שנכון שבנט יהיה ראש הממשלה של כולם. אם אפשר בבקשה לאזן פה את הדברים שאמרה עידית, כי אני כל הזמן רואה תגובות אצלך בטוויטר של אנשים שבאים ואומרים שמה זה, מוכרים פה את ימינה באולפן. כן, לא יפה. אבל לא, באמת, אני רוצה להבין מאיפה מגיעה הטרגדיה הזו של בנט כל פעם שנפתחת מערכת בחירות. הרי הסיפור הזה של סמוטריץ' היה יכול להסתיים לפני 3 שבועות בתחילת הדרך. שהוא עכשיו דורש ריץ' ראץ' כי יש ירידה במנדטים למפלגה. הוא היה יכול להסתיים ב3 מקומות בעשירייה הראשונה, והוא היה מאושר עד הגג. עכשיו אתה יודע, אתה רואה, המפלגה הזאת ירדה, והם שניהם, זה רוצה לסגור. טוב, אורי, אתה רוצה לגעת בחלוקת המנדטים של הימין? אני רק חייב להגיד משהו. כל הטרגדיה של בנט, אוקיי, היא קצת כמו המתנגדי חיסונים, אוקיי? הרי בנט גם הוא ידע שהוא לא בנט על ה-20-21 מנדטים, די, זה איזושהי תמונה שיצרו בשביל לנפח אותו. למה אתה אומר? הוא הגיע לשם. אתה אמר, בנט ידע שפתאום שבועות, 4 שבועות. רק נגיד שבסקר חדשות 12 היום, הליכוד 28, וסער 19, ובנט 13, וכמה יאיר לפיד? 15. רגע, רגע, אלקין הוריד מנדט? אני רוצה להגיד. אלקין הוריד מנדט לסער? הוא הביא את המנדט שלו. לא, אולי... לא, הוא הוריד מנדט לליכוד. טוב. הוריד מנדט לליכוד. יאללה, ביי, נתראות, שלום, ביי. הבן שלי לא נהרג בתאונת דרכים. 3 ימים. עד שלקחו את השוטרים לחקירה. מי שיודע למה רדפו אחריהם? אני לא יודעת למה רדפו אחריהם. אני לא יודעת מה קרה שם. לקחו את הפצועים, עזקו אותם, ומבית החולים לקחו אותם לבית המעצר לחקירה. ואיפה 3 השוטרים? איפה הם 3 ימים הסתובבו? הם הלכו לעבודה? מה, הם לקחו חופש? איפה הם? 3 ימים, בן אדם יודע שהוא עשה מעל! איפה? אמו של אהוביה סנדק, זכרו לברכה, בביקור של השר לביטחון פנים, אמיר אוחנה. תראו, אמיר אוחנה נוקט פה בצעדים שהם שונים קצת ממה שראינו קודם, והוא, כמו במקרה הזה, הולך למקומות לא פשוטים, הוא מכניס את עצמו. אתם, מה אתם אומרים עליו? הוא הכניס את עצמו עוד לפני זה למקומות על הפשוטים עם הוועדה של מחש שהוא רצה להקים ומה שנקרא סינדלו לה את הצורה, והוועדה של מחש זה בדיוק, בדיוק המקרה הזה, אוקיי? מקרה הזה של 3 שוטרים ש... אתה יודע, שלא נותנים עדות שעה אחרי האירוע, אוקיי? נותנים להם להמשיך, לפחות לקחת עדות, זה משהו הגיוני. אמיר אוחנה, תראה, אני חושב שהוא תמיד היה עדיין בתפקיד שהוא לא ממש יכול לתפקד במשרד שלו. הוא עוד לא קיבל משרד חשוב, כמו משפטים או ביטחון פנים, בשביל לתת עבודה 4 שנים. או שהוא היה שר משפטים בממשלת מעבר, או שהוא שר לביטחון פנים בממשלה לא מתפקדת, הוא מריח טוב, מה שנקרא, אבל הוא ייבחן באמת כשיהיה... הרבה תגובתי, ולא דברים שבאמת הוא נוקט עמדה מראש, גם לגבי אותם אסירים ביטחוניים ששמענו, באמת המחבלים שיושבים בבתי הכלא. וכן, אז צריך לומר את האמת, וישב כאן, יצא בצלאל סמוטריץ' באותו ערב כבר, ואני חושבת שהיה צריך להגיב במיידי, ואני באמת מסכימה. לא, אני אגיד לך משהו, אני חושב שברגע שבליכוד אתה קצת מתחיל לצמוח ולתפוס כנפיים, אז ישר מישהו בא ומקצץ לך אותם באופן כזה שתישאר, מה שנקרא, במידתיות המקורית שלך, ולא תפרח למקומות... כאלה גדולים, אולי כפי שמנסים לדמיין פה באמצעות השאלה הזו. מי קיצץ לו את הכנפיים? איך? אני לא מדבר עליו, אני מדבר, חכה. מה, כללי כאילו? אתה תתקדם,
אתה תשאף להגיע למעלה. למה אתה עושה פרצוף? כי לא יודע. מה, שנתחיל למנות פה את האנשים שזה קרה להם? כן, אבל תבין, גם לאנשים יש... מגלעד ארדן ועד... אבל תקשיב, לאנשים גם יש... זה כמו שנותנים את הדוגמה של ג'ורדן בבולס, אוקיי? זה לא סתם שלא צמחו לידו כוכבי ענק, אוקיי? כי מה לעשות, יש ג'ורדן ויש ביבי. בגלל זה כל כך הרבה אנשים מחפשים את דרכם מחוץ לליכוד, זה לגיטימי. אני רוצה להגיד שני דברים. קודם כל, אמיר אוחנה הוא חלק מתוצרי שלטון נתניהו. עכשיו, אני לא יודע, באמת, זאת שאלה גדולה, מה יקרה? התופעה שאתה מדבר אליי, לא סתם קצצו להם כנפיים, יש אדם שקצץ להם את הכנפיים, ושהיום אתה מדבר על הליכוד, אני מדבר על נתניהו, אין בחיר, ברור. בדיוק, אין בחירים בליכוד. לקחו את אמיר אוחנה מירקתי הרשימה, שמו אותו בתפקידים כי הוא היה... אבל הוא קורץ מחומר. אני לא יודע, אין לי מושג, אני יודע שהוא מאוד מאוד בעייתי, הדברים שאני לא יכול לסבול. האג'נדה שלו, דרך הפעולה שלו. זה מה שאני אומר קורץ מחומר. מאה אחוז, סבבה. לא רק זה, ההתנהלות שלו. השאלה אם הוא... אבל יש גם עוד שאלה מעניינת, באמת. וזה אולי יקי ידע לענות. האם באמת הוא יכול, אפילו לא רשות ממשלה, הוא יכול היום לבוא, נגיד, לרב קניבסקי, לקובל? בעייתי. וואלה. כן? תשמע, אני יכול להגיד לך, אני זוכר שכשאמיר אוחנה התמנה להיות שר בממשלה, אז היה את הקטע הזה שחלק מהח"כים החרדים יצאו מהמליאה כאות מחאה על זה שהוא... נכון. על זה שהוא הומו. אבל בסופו של דבר היום מכבדים אותו, מעריכים אותו, יוצרים איתו... היום זה לא היה קורה. איך? היום זה לא היה קורה. היום זה לא היה קורה. אבל יש הבדל, יש פער. יש הבדל מהח"כים לבין הרב קניאבסקי, לא יקבל אותו? לא יקבלו אותו, זה לא יגיע אפילו לרב קניאבסקי, זה אצל באי הבית, יבינו שזה חוברים ביידיש. כי הוא מאוד פופולרי אצל החרדים. הוא מאוד פופולרי אצל החרדים. נכון, זה לא, אבל זה לא קשור. אבל יש הבדל בין להכניס אותו לקודש הקודשים. אתה יודע מה, אם זה יעשה שינוי בציבור החרדי לגבי הפרספציה, לגבי הקהילה הלהט"בית, מדהים. עצם זה שהוא נערץ בציבור החרדי, זה דבר מדהים. אגב, יקי, אתה אומר את זה... יש המון צעירים שבאמת, באמת... לא, אז למה אתה אומר די, זה לא יעשה, הנה? כי יש פער ענק מאוד בין הנערים האלה שמסתובבים בטוויטר ובפייסבוק. בסוף הם יהיו מבוגרים. הם חיים את החיים שלי ושלך ומכירים את כל העולם, לבין מה שקורה בבית של הרב. אולי יהיו יותר כאלה, אז אולי הרב... חגי סגל, אמש השלמתי את הצפייה בעובדה, התמצית להבנתי, בחלק הראשון יש העצמה של אירוע מעורפל במיוחד, התקשקשות בין שתי דמויות אלמוניות על עניין תיאורטי מאחורי הקלעים המשפטיים, שזה הוא מדבר על הניסיון לכאורה, על ההקלטה של עורך דין, שהוא שותף של עורך הדין של נתניהו, שאומר שהוא רוצה להקליט בן משפחה של השופטים במשפט נתניהו, שכאילו פותחים על ביבי ואומרים שהוא לא בסדר ויוצאים נגדו. תנו לי את המשך הציוץ בבקשה, זה החלק הראשון. והחלק השני שהוא מדבר עליו, כן, כן, בבקשה, קונטרול. לא, לא, שימו לנו עוד פעם את הציוץ בבקשה, כן? ללחוץ על הכפתור מימין, תודה. בחלק השני, ניסיון גימוד והסחת דעת של אירוע צלול למדי. מה חשב יועץ אסטרטגי בכיר על המועמד שהריץ להנהגת ישראל, כשבעצם, איך קוראים לו? בחר אמר על גנץ לחוברה שהוא לא יתקוף באיראן והוא סכנה ביטחונית למדינת ישראל. ראיתם את הפרק? ראינו. אוקיי, אז מה אתם אומרים? אני רגע אמשיך עם חגי סגל. החלק הראשון חמור ביותר. אי אפשר פתאום להפוך נושא קטן. בכל זאת מדובר בשותף של עמית חדד, שכולנו יודעים שהוא העורך דין המוביל של נתניהו, שמדבר שם אנשים על כנוניה למעשה. להגיע לשופטים, זה דבר שהוא צריך להרעיד עולמות פה. אגב, אני שלחתי בקשה ליועץ המשפטי לממשלה לפתוח בחקירה בנושא הזה, גם לבדוק האם נתניהו ידע, לא ידע, שאלה שלדעתי הציבור חייב לדעת. לגבי החלק השני, מה שלי הפריע, שפה אני אלך איתכם, ההתרוג של גנץ במהלך הבחירות, הרי ידעו הרבה מהדברים שהתחוללו שם אצל גנץ, אני לא ידעתי, העיתונאים ידעו. הרבה ידעו, חלק זה גם יצא אצל עמית סגל, יצא אצל דפנה ליאל על כל הסיפורים שם וכל הדברים האלה. זה לא יצא בזמן הבחירות, לקחו אדם שהוא חסר יכולת, הפכו אותו לכזה מועמד. אתה יודע, זה מדהים בעיניי, קודם כל החלק הראשון שאתה מדבר עליו. אני רק רוצה להזכיר, כשעמית סגל חשף את פרשת הרב חוברה וישראל בחר, הראשונה שהוא קפצה לאולפן כדי לחשוף את המקור של עמית סגל, הייתה אותה אילנה דיין, אוקיי? שבשידור חי דיווחה על מזה. בתחקיר שלה, אוקיי? היא לא דיווחה מי האנשים האלה, איך קרתה הסיטואציה, פתאום רק התוכן מעניין, ולא הסיפור הזה. ולגבי מה שאתה אומר על גנץ, איך הם תמיד נזכרים אחרי זה, במועמד, כמה הוא לא מתאים, זה קרה גם עם בוז'י הרצוג, ותן לי לספר לך משהו, זה יקרה גם עם גדעון סער, אוקיי? ואני מבטיח לך שאם גדעון לא יספק את הסחורה, אוקיי?
ספל את פתיחת העולם של עובדה. אבל צריך לגדעון סער, אל תיכנס לממשלת נתניהו. כן, בדיוק. לא, אבל צריך לומר שזה מדהים שזה יועצים שבו בזמן אתה משלם להם ומיועצי סתרים שלך, וביום למחרת הם באים ומוצאים את הכל על גבי הזה. וצריך לומר שיש פה, עובר כאן איזשהו גבול דק, שהוא גם גבול איפה שהוא לא אמין בנושא הזה, של מה הם מוציאים החוץ להם ומה הם בוחרים להוציא. לגבי העורך דין רוט, אני חייבת לומר שמשהו שאחר שהפריע לי, שכן היה דווקא בציוצים היום, שהוא דיבר על זה שיש לו תעודת מחלים מקורונה, אבל בעצם הוא לא היה חולה בקורונה, שזה קטע מטורף שצריך לבדוק את זה, ולראות האם טל שניידר העלתה את זה, האם יש כאן איזשהו מסחרה בתעודות מחלימים, ומה עושים עם זה? לא הבנתי. את באמת שואלת? יש את בוקר טוב. זה חמור, חמור מאוד, וצריך לבדוק את זה, והוא אמר את זה חד משמעית על השולחן, ואותי האמת זה מאוד הפחיד, וכן צריך לומר במקום אחר, שיש כאן את כל זירת ההפחדות מההקלטות למיניהם, דברים שלא שמענו אותם עד הסוף. אנחנו יודעים שכל אחד מדבר גם מפוזיציה וצריך לומר את זה. אני בעיקר דיגלתי מהפרק הזה, פשוט היה נורא. קודם כל, אני חושב שאם מסתכלים על התמונה כפי שהיא הוצגה, היא תמונה חמורה, בסדר? כאילו, בא שותף בכיר במשרד של עורך דין של ראש הממשלה, ומנסה להפיל את השופטים במשפט נתניהו, סבבה? אבל יש פה כמה מרכיבים שחסרים בתמונה. והיה טוב, שתוכנית עובדה או אילנה דן יבוא ויגידו את הדברים. למשל, היה עוד אדם חרדי שישב שם בפגישה, וקוראים לו מנחם גישאי, שאני אוהב אותו, והוא אחלה גבר, והוא יועץ ואסטרטג, ומחובר להרבה פוליטיקאים, ואחד מהם הוא גדעון סער. מה הקשר שלו לתוך האירוע? איפה הוא נולד? יאללה, שמשטרה תחקור. שמשטרה תחקור את הסיפור הזה. ואם זה לא פלילי, לא נראה את זה פלילי בכלל. אנחנו ממשיכים להתעסק בנושאים שככל הנראה בינם לבין אזרחי מדינת ישראל. אוקיי. דבר אחרון, ינון, יושב בוגי יעלון ורונן צור, אנשים שעד לפני כמה שבועות, אוקיי, דיברו על זה שהפריצה לטלפון של גנץ, היא הייתה בתל אביב בכלל. הם אמרו את זה, לפחות בוגי יעלון, בוגי יעלון לא זוכר. כל התקשורת אמרה שזה ביבי. עכשיו הם מתראיינים בפנים חמורות סבר, על איך הוא לא סיפר להם או כן סיפר להם, זה מצחיק אותי. טוב, יאללה, בואו נצא להפסקת פרסומות כמעט אחרונה. ביי. תודה שחזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, ובואו נמשיך בבקשה לגבי אשכנזי. וגבי אשכנזי, אנחנו מספרים כאן היום, בתפקיד של שר החוץ, נוסע לו חודשים רבים באאודי A8, עלות של כ3 מיליון שקלים לפחות, לפי מה שאומרים לנו גורמים בכירים מאוד במשרד החוץ, שגם טוענים, אגב, טענתם היא גם שהנהג שלו אפילו לא הוכשר לנסוע ברכב הזה, הרכב הזה צריך הכשרה מיוחדת, וגם הם טוענים שהרכב הזה כבר עשה פעמיים פשלות, בין השאר נכנס לאיזה בור ונזק של 160 אלף שקלים, ואחר כך עוד נזק של 40 אלף שקלים. מה זה 200 אלף שקל כשרכב... ויש פה עוד עניין שאותו עוד אנחנו לא קיבלנו תשובות עליו, אנחנו עוד נבדוק אותו, מר גבי אשכנזי, אנחנו נבדוק האם הוא דיווח למס הכנסה שהוא נוסע על רכב בשווי כ-3 מיליון שקלים, כי גם צריך לשלם בהתאם. טוב, בואו, אפשר לסכם את האירוע הזה שאם זה היה ביבי היו הורגים אותו וזהו? וכאילו, אין פה מה... אפשר לסכם את האירוע הזה שכשהיה סיפור עם רכבים לגנץ הרגו אותו וזהו? יאללה, נו, די, פוליטיקאים. נכון. בתקופה הזו של הקורונה בשנה האחרונה, כשהוקמה הממשלה, היו הרבה מאוד סיפורים שכשהם לקחו דברים לעצמם או ארגנו כל מיני איזה שהם קורבינות כלכליות. גם כשנתניהו, אגב, ביקש את ההנחה הרטרואקטיבית בוועדת כספים, לא, הרגו אותו. הרגו אותו, זה מה שאני אומר. בסדר. גם כשאתה נותן לי דוגמה, גם את נתניהו הרגו. אני מודאג מדבר מאוד מאוד פשוט, אוקיי? וזה רלוונטי לא רק לכחול לבן, אבל גם לכחול לבן. הרי גנץ, עם כל הכבוד, הממשלה הזאת נפלה, ואין לה זכות קיום כרגע, ואין ממשלה, אין דבר כזה ראש ממשלה חלופי יותר. אז אולי יוהיל בטובו גנץ, וגם אחרים, שקיבלו איזשהם טובות כאלה של רכבים משוריינים, שיחזירו גם את זה, וגם את המשרדים המיותרים, אגב, ויחסכו כסף אני, למדינת אני ישראל. אני רק שואל אתכם, אתם לא שמים לשגי באשכנזי, הוא נהדר? שהוא נעלם, כאילו שהמשטרה צריכה לפרסם הודעות. נעדר. נעדר. כל היודע הדבר על מקום ממצוא מתבקש לפנות לתחנת המשטרה הקרובה לביתו. אז זו הבעיה, שעוד פעם יבואו אלינו רשימות עם מיטב המומחים והיועצים והאנשים שעשו קריירות יפות, אבל הם לא היו אנשי עבודה, זה בעיה. הוא עושה חרקות בשכונה עם האודי A8. בואו, לגנרלים בפוליטיקה, זה לא הולך. עכשיו, אייזנקוט חושב, אייזנקוט, תשמע לי, תאמין לי כאילו,
עזוב אותך, תנצל, תנצל. זה לא אותו דבר. תראה, רגע, מה זאת אומרת? אם היה איזנקוט יעשה חכם ולא ילך כמו כל הגנרלים, זה בדיוק, וילך וישתלב באיזושהי מפלגה, כאיזשהו גב לפוליטיקאים ניסיון, אז זה יכול להצליח. ולגבי גבי אשכנזי, מה שאני אוהב לעשות בימים כאלה תמיד, זה לא, לחפש בגוגל ידיעות על ההצטרפות של גבי אשכנזי, אוקיי? על איזה ציפייה הייתה, על איך זה יהיה השובר שוויון. אני אומר, תחזרו תמיד למקומות האלה של כמה ציפו לגנרל שייכנס לפוליטיקה, ותבינו כמה זה חסר. גם הליכוד היה לוקח בכיף את גבי אשכנזי. אבל לא ראשון, לא ראשון. לגבי ה-A8 הזה, A8 אומרים? A8. אאודי, אאודי. אני באמת לא מבין, הרי מה, הוא יכול לקבוע לעצמו איזה רכב הוא מקבל, זה אין פה שום מנהל רכש, רכב של המדינה, משהו, כל אחד פה עושה מה שהוא רוצה, באמת אני שואל, אני לא יודע. או, יש גם ענייני הבטחה לי... אגב, שכאילו השבק מחליט לך... כן, אני לא יודע, זה נשמע לי קצת טוב, מוזר. טוב, נקסט בבקשה. לאחר סערת החיסון לאסירים שיגר היום המשנה למנכ״ל משרד הבריאות איתמר גרוטו, מכתב למנכ״ל משרד לביטחון פנים, בו הוא דורש לחסן את המחבלים הכלואים בישראל בדומה לכלל האוכלוסייה. זאת בעקבות הוראה שהוציא השר אוחנה לשירות בתי הסוהר לחסן בשלב זה רק את אנשי הסגל ולא את המחבלים הכלואים בישראל. גרוטו הבהיר במכתבו כי בהתאם להנחיות משרד הבריאות החלו חיסונים לציבור הכללי מעל גיל 60. בהתאם לכך יש לחסן גם אסירים הנמצאים בקבוצה זו. הדרישה של גרוטו באה בין היתר מתוך הבנה כי תנאי המחיה בבתי הכלא מהווים קר נרחב להדבקה בנגיף הקורונה ועלולים להיות מוקד תחלואה משמעותי. אוקיי, כן, מה השאלה זקי? מה לא ברור? מה לא ברור? למה אסירים ביטחוניים צריכים להתחסן לפני שאתם מתחסן? מכיוון שהוא אומר לך, תגיד לי, הקורונה, הנגיף הזה הוא מסתכל, רגע, לא, זה איש שיושב על ביצוע מעשה טרור, אז אני אדביק אותו ואני אשמור את זה רב, הוא יראה יהודי, הוא לא ידביק אותו. למה להדביק אותו? חבר'ה, אם תהיה מדגרת קורונה בבית הכלא, זה יצא גם מחוץ לבית הכלא. קורונה זה קורונה. למה? אבל אם מחסנים את הסגל והם מבצעים? יקירי, אתה חושב שזה ייגמר בזה? שב"ס יכול להכריח איכשהו את הסגל שלו להתחסן. יקירי, אוקיי. זה לא קשור לסגל או לא סגל. לא צריכים לבוא במגע ישיר עם כמה צריכים. הדבר היחיד שאתה צודק זה שישראל כבר הצילה אסירים ביטחוניים עם מחלות הרבה יותר קשות מקורונה. את סינואר הצלנו מסרטן בראש. הם נכנסים כל התקופה הזאת, צריך להגיד את האמת. אפשר לחסן אותם. נכנסים כל הזמן כדי לקבל טיפולים רפואיים בישראל. אפשר לחסן אותם אחרי שכל אזרחי ישראל מקבלים חיסון כפול. אין לך איזה שום בעיה ערכית בסיסית מוסרית בזה שאסירים ביטחוניים שרצו לרצוח פה יהודים התחסנו לפני שהאוכלוסייה פה מתחסנת? יש כבוד למערכת של מדינת ישראל, שהיא מדינה דמוקרטית. אז המערכת, וכל אדם, וכל אסיר, אגב, מה שונה אסיר שרצח יהודי מאדם שרצח את אשתו? אז הוא כן מגיע לו? ואדם שרצח את ילדיו, יש גם כאלה היום. אז הוא כן מגיע לו? מי אנחנו? יש חיסונים, צריך לחסן את האוכלוסייה. אני רואה שאין קיזוז של כספי טרור. אני רואה שהומניטרי, מעבירים לרצועה עכשיו חיסונים, ויעבירו מנשמים, ויעבירו הכל. הבנים שלנו, אגב, עדיין שם, ביום שישי ציינו 140 שבועות באנדרטת חץ שחור כדי לקרוא להשבת הבנים. היום זה יום הולדתו ה-27. הנה, בואי, תעברי ונגיד עליו לפחות כמה מילים. היום, יום הולדתו ה-27. רגע, שנייה, שנייה. תכניסו בבקשה את האייטם הבא. ברור פה וצריך להיות פה מאוד חד. ולהגיד שבמחוות אזרחיות שמדינת ישראל עושה, והיא גם עושה את זה כבדרך כלל, כי זה בעצם גם זה בעצם הרצון שלה והשאיפה שלה והמטרה שלה לעשות את זה בלי קשר. אז גם כשהיא עושה את זה, אז צריך לדרוש את החזרת החיילים. עידית. נכון, יום הולדת 27 לאורון שאול, שעדיין נמצא שם בידי חמאס, וצריך לומר את האמת שאנושיות זה מסלול דו-סטרי, וצריך להתנות את כל הסיוע ההומניטרי בהשבת הבנים, וכמה שיותר מהר. אין ספק שהבנים היו צריכים להיות כאן מזמן, ומלחמה חייבת להסתיים עם החזרת השבועים הביתה. וכל עוד זה לא קורה, הומניטריות תענה רק בהומניטריות, שום דבר אחר. אוקיי. בואו נצא להפסקת פרסומות אחרונה ונחזור אחריה. תודה שחזרתם אלינו, אנחנו פטריוטים מ-9 עד 10, ותכף 10, אז בואו נתקתק. כן, כן, רגע, קונטרול נערכים, צעקות בקונטרול, תלחץ שם, הנה זה בא, בום, בבקשה, בוף. אז בואו נתקתק.
טוב, תקתק. אוקיי, ישראל נכנסה היום לסגר השלישי. אפשר כמובן לבוא בהרבה מאוד טענות לממשלה ולמקבלי ההחלטות, אבל בסופו של דבר, ליבי עם בעלי העסקים שנאלצים לסגור פעם שלישית את העסקים, ומי יודע מתי הם יפתחו. אז נכון, נכון, נכון שאנחנו לא יכולים לעשות למענם יותר מדי, אבל לפחות להזדהות איתם. וכשהם יפתחו, אם הם יפתחו, ללכת לקנות אך ורק תוצרת כחול לבן. קראתי היום שהליכוד מחפש כוכבים חדשים להחליף את זאב אלקין, וביניהם שרון גל, אילה חסון ומיודענו ינון מגל. אז בבקשה מכם בליכוד, כאילו, אל תצליחו בזה, אתם תשאירו אותנו רק עם דרוקר ואברמוביץ', אנחנו נעבור לראות פאקס. טוב, האמת שאנחנו פה דיברנו קודם מה נגיד, וכל אחד חשב, אמרנו במעשה את אותו דבר, אבל בואו נצטרף, נשלב ידיים באמירה היום. אני חושב, הלכתי היום בדיזנגוף, ראיתי את העסקים שברגע האחרון עוד פתוחים. אני חושב שהסגר, בגלל חוסר יכולת של הממשלה לעשות צעדים דיפרנציאליים, כנראה אין ברירה אלא לעשות סגר על מנת לחסל את המגפה הזאת אחת ולתמיד, אבל באמת, הלב כואב, כואב כל כך על החנויות הקטנים, על העסקים הקטנים שהולכים רבים מהם לא לשרוד, פשוט נורא והיום. טוב, אז אני דווקא רוצה לדבר על הספורט התחרותי ועל היוזמה של אתנה, שבאמת היא יוזמה לאומית לקידום ספורט נשים, שהולכת להיסגר משיקולי חוסר תקציב. אז צריך לומר שהיוזמה הזו שמקדמת נשים בספורט, נערות, ילדות, קידמה את ירדן ג'רבי ועוד הרבה אלופות אחרות. כדאי וראוי שגם החיים עצמם לא יישכחו, ולכו לעשות ספורט, זה טוב לבריאות. למה אמר ג'רבי ולא ג'רבי ולא ג'רבי? בגלל שהיא מזרחית, את מזלצלת? לא, אני גם מזרחית. תוניסאית מהי ג'רבה כנראה. מרוקאית ומשני הצדדים, אה? וואלה? כן. שתי השפות? שתי השפות. יפה. מרקש וקזבלנקה. ראית את תמר בן שבת, איך דיבר במרוקאית, למלך? חבל, ריגש אותי. האמת, אני מאוד מתרגשת ואני מחכה לטוס למרוקו ברגע שכל זה... מחר מגיעה משלחת ממרוקו לארץ. כן, אני יודעת. אגב, הוא דיבר מאוד יפה. לא, הוא דיבר מרוקאית. הוא דיבר מרוקאית. חבל שמתקנים אותי פה בכל דבר. עושים לי בדיקת עובדות. תבדוק את זה. זה טבע שלי אצלם. ברור. טוב, רבותיי, תם הטקס. תודה ליותם זמרי. לידי צילמן, ליאקי אדמקר ולאורי זקי. אחרינו ב-10:30 עדן הראל. ועכשיו גיל ססובר. שלום גיל, מה נשמע? מתי לכם הפטריוטים.